לוקח רולר. וואו, וואו. ועוד בורי! עוד בורי, בוא! עוד בורי! יוש! יש! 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 וואו! לוקח עולר. וואו, וואו. איזה... יואו, ענק. תביא את הרשת. תביא את הרשת, זה גדול. חתיכה טובה זו. לא, לא, הוא סגור, קצת סגור. וואי, איך הוא דופק. הוא דופק חזק. איזה משקל יש לו, וואו, וואו. זה גדול. וואי, שלא ייקח לי לחוט שלי. יואו, איזה כוח יש לו. תראה איזה כוח. בוא לצד השני, אני חייב לעלות. זה ההתנהגות של בורי. וואו, אני מביא אותו, יו, הוא לוקח לי לשיחים. זוז. בורי, תרים. תרים אותו. יש. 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 אז ידענו שזה בורי. ידענו שזה בורי. גם חזק. וואו, וואו. גם חזק. לוקח ימינה. לוקח ימינה. מה זה זה? עוד בורי! עוד בורי, בוא! עוד בורי! יו! יש! תראה, תראה, תראה! זה בורי, הוא לוקח ימינה. משהו רציני. משהו רציני. הוא לוקח לשיח. וואי, איך החכה ירדה. הוא לוקח ימינה. יואו.
הוא לוקח לשיח. הוא לוקח לשיח. הוא לוקח לשיח. יו! הוא לוקח לשיח. יו! זה בורי אחי. הנה הוא פה, הוא משתולל. הנה זה בורי! זה בורי אחי! בורי ענק! הנה! הנה הוא! יו! בורי ענק אחי! וואו, הוא תפוס חזק! מה אני עושה? הוא בחוץ! אני נכנס עם מים כבר. יואו, נכנס בלי בגדים להוציא את הבורי הזה, לא יעזור לו, הבורי הזה שלי. וואו, איזה קור, איזה קור. וואו וואו וואו, אני עם תחתונים, תרים את החכה רק. וואי יו! וו! וו! ינואר! איזה קור! איזה קור! אוי! יו! מה לא עושים? בשביל בורי! רגע! יש! יש! וו! יש! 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 וואו! לירון, אמרתי לך שאני אוהב אותך, אבל אוהב אותך אביתי. חברים, בורי שלישי במתקפת בורים אגרסיבית ביותר. כמה הוא? 2-2 של גיל.